זאת הגישה התבוסתנית, זאת גישה גרועה, זאת גישה הגנתית, כי אנחנו אף פעם לא מוכנים וצופים מראש. הכל פה עניין של לקבוע מדיניות. עכשיו כרגיל פרלמנט שישי, והשבוע עם האנשים שמתייצבים מול מיליארדי שונאים ברשתות החברתיות כדי להסביר את ישראל. פגשנו את לוחמי ההסברה שלנו, התחקיר של יערה עשור, בימוי ועריכה אמיר נוי. יאללה, נכון שכל הזמן אומר שצריך לחזק את הלוחמים? תמיד. אז הבאתי אותך היום לפגוש את לוחמי ההסברה. תראה כמה משימות יש להם פה על הקירות. להסביר לעולם קשה מאוד. יש להם משימה קשה מאוד וגם הרבה מאוד דעות. אנחנו רוצים לשמוע. בכיף. שלום חברים. מה שלומכם? השתבח. השתבח. אני עומרי רולס, אני מייסד את מרכז המודיעין לתודעה. אנחנו מייצרים המון מודיעין כדי להכווין איך להסביר לכל מדינה או לכל פלטפורמה מה מעסיק אותם, איך הם מנסים לפגוע בישראל, מה הנרטיבים שהם צועקים. זו מלחמה אמיתית, והאויב שלה הוא לא אויב פיזי, זה אויב נרטיבי. ישראל עושה רצח עם, זה אויב. עשיתם את זה לפני 7 באוקטובר או שזה... לא, האמת שאנחנו התארגנות שקמה ממש, הדוח הראשון שלנו יצא ב-17 באוקטובר, ואנחנו עושים איסוף מידע בכמויות מטורפות, 500 מיליון אתרים בלחיצת כפתור. מה אכפת לי מה הם חושבים? זה המהות, כאילו, מה אכפת לי, באמת? מדינת ישראל לא יכולה לתפוס את עצמה כ... מה, אתם לא מבינים שאי אפשר לשנות את התדמית לא, זה לא קשור. אותנו? מדינת ישראל מקיימת אבל מערכות יחסים דיפלומטיות, יש פה לחצים, כל מה שקשור במערכה התודעתית, כולל בתוכו מערכה משפטית עם מה שקורה בהאג. כן, אבל לא תוכל לשנות את אהבת הקהל. מערכת חרמות כלכליות על ישראל. לא תוכל. ועדיין אם מאשימים את צה"ל בזה שהוא מפנה גופות של פלסטינים בדחפור, או אונס עצור פלסטיני בכלא הישראלי, או חיילי צה"ל אונסים נשים פלסטיניות בתוך עזה, ישראל חייבת לגנות את זה ולהסביר בצורה, לתת לזה פייט. סיפור הפגיעה ברכב של המתנדבים אירופאים שהגיעו... כן. כמה הדים זה עושה עכשיו ברשת? ישראל לקחה על זה אחריות, יהיה פה ועדת חקירה, זאת אומרת, נפתח, הצירו על לקיחת ועדת חקירה, זה דווקא מהמקרים שישראל בשליטה עליהם. כי היא אומרת, חלה טעות, נבדוק, האמריקאים מתערבים, זה דווקא... כלומר, בעיקרון אתם אומרים, מה שעובד ברשת זה גם מה שעובד בעולם הדוברות הישן. להגיב מהר, לקחת... זאת הגישה התבוסתנית, זאת גישה גרועה, זאת גישה הגנתית, כי אנחנו אף פעם לא מוכנים וצופים מראש. הכל פה עניין של לקבוע מדיניות. בתחילת המלחמה אמרנו, חמאס זה דאעש. חמאס היא זייסס. איפה זה עובד? אני בטוח שגם אתם תדעו לענות. אז יש קהלים שזה תפס אותם, ויש קהלים אמריקאים שלא יודעים בכלל איפה אייסס היו מעולם. לא, הם לא ידעו על זה בכלל. ב7 באוקטובר הם כבר שכחו, מהחטופים לא. אי אפשר להשוות אל מול העיסוק שלהם במשבר ההומניטרי. ברור. זאת אומרת, יש פה סוגיית החטופים. כלומר, הם יותר מוטרדים ממה שקורה בעזה, מהעובדה שמוחזקים שם 130 אבל